הבוקר שמעתי סיפור עצוב על טיגריס שנתפסה בשבי ונלקחה לגן חיות, לקחו אותה לכלוב של 10 על 10, ועוד מעט תבינו איך זה קשור אליכם. קלעו אותה בכלוב של 10 על 10 עם רצפת בטון, והיא הייתה הולכת לאורך הגדר כל היום. כל יום היא הייתה הולכת לאורך הגדר עד שלאט לאט היא התעייפה והתחילה לשכב בפינה של החדר, ובמשך הרבה שנים היא פשוט הייתה בדיכאון ובקושי הייתה זזה במהלך היום. בסופו של דבר, אחרי משהו כמו 17 שנה, החליטו להחזיר אותה לטבע ולשחרר אותה בחזרה. לקחו אותה לשמורת טבע מאוד מאוד גדולה והחליטו לשחרר אותה באותה שמורה. כששחררו אותה לטבע באותה שמורה, היא בחרה את המקום הכי קרוב שיש בו קיר, כי לשמורת טבע הזאת, מאחר והיא הייתה מעשה יד אדם, היה גם קיר והייתה חומה, והיא חיפשה את החומה. היא הגיעה לחומה ומצאה את הפינה שבה, סימנה לעצמה טריטוריה של 10 מטרים והלכה בה הלוך חזור, הלוך חזור, עד שבסופו של דבר הדשא מתחת לרגליים שלה נעלם ונשאר שם ממש רק קרקע יבשה מרוב שהיא הלכה הלוך וחזור, והיא הייתה ישנה בפינה שם לשארית חייה. והסיפור הזה הוא לא סיפור מדע בדיוני או משל, אלא סיפור אמיתי. אני אמנם לא יודע להגיד לכם את השם של הטיגריס, אבל אם ממש תתעקשו אני גם יוכל למצוא לכם את זה. יש כאן מוסר הסכל מאוד מאוד עצוב. אנחנו במהלך חיינו הרבה פעמים נכלאים בסיטואציות שאנחנו חושבים שזה אנחנו, אנחנו מפחדים לנסות לשבור את זה, וכשניתנת לנו ההזדמנות אנחנו ממשיכים בהרגלים הקודמים של הכישלונות ושל הקשיים שלנו. אני שמעתי את זה, ומה שנקרא ליבי נחמץ מהעובדה שאני רואה כמה אנשים שהיה להם כישלון בעבר, כישלון בזוגיות, כישלון בדיאטה, כישלון בעסק, כישלון בלמצוא עבודה, מגיעים לרעיון עבודה הבא עם הכישלונות מכל הרעיונות הקודמים, ואומרים מראש אני לא הולך לעבור את זה. מגיעים לזוגיות החדשה ומראש לא מנסים בכלל להצליח, כי יודעים שזה לא, מה שנקרא, יהיה משהו בגלל הזוגיות הקודמת שהייתה להם, וכך הלאה בכל שאר הדברים שהם מנסים. כשאתם הולכים לעשות משהו חדש, תבחנו כל פעם בנקודת זמן חדשה. אל תחיו דרך העבר שלכם ודרך הפילטרים של הכישלונות ושל חוסר ההצלחות שלכם. אתם יכולים לראות אנשים שחוזרים על אותם טעויות שהם עשו בעבר פעם אחר פעם, בדיוק כמו אותה טיגריס מסכנה, שאפילו ששחררו אותה לטבע, קלעה את עצמה ב-10 על 10 ליד קיר בטון. תחשבו מה קולה אתכם בחיים ואיפה הקיר 10 על 10 שלכם, ממה אתם יכולים להשתחרר ומה אתם מוכנים להעז ולנסות חדש, כי תזכרו שמעבר לפחד אין שום דבר. חברים, אם אתם מחפשים רעיונות וטיפים, תיכנסו לערוץ היוטיוב שלנו או לאפליקציה שלנו ותחפשו העצמה אישית. יש שם מעל 400 סרטונים שיעזרו לכם לפרוץ לדרך החדשה שלכם. שיהיה יום חזק. ביי ביי.